שלום לכולם. יש לכם כוח ללמוד? בטוח? בדוק. אני אתן לכם את השיעור על פורים שהכי אהוב עליי. יותר אהוב עליי מכל השיעורים האחרים. יש גמרא שאומרת שפעם אחת היה דיון בין רבי שמעון בר יוחאי לבין תלמידיו. מפני מה נתחייבו ישראל שבאותו דור כליה? כך שאלו תלמידיו את רשב"י. אמר להם, תגידו אתם. אמרו לו, מפני שנהנו מסעודתו של אותו רשע. אמר להם, אם כן, אלה שבשושן יהרגו, אחרים למה 127 מדינה? אמרו לו, מפני שהשתחוו לצלם, שזה כל העולם, כל היהודים השתחוו לצלם, חוץ מחנניה, מישאל ועזריה. אמרו לו, אם ככה, לכי נשאו פנים, יש בדבר. אם השתחוו לצלם, אז למה בסוף הם יצלו? אמר להם, הם לא עשו אלא לפנים, אף הוא לא עשה אלא לפנים. זאת אומרת, מה שהם השתחוו לצלם זה לא היה דבר אמיתי. ולכן, כל התהליך לא היה דבר אמיתי. זאת אומרת, זה היה משהו חיצוני, לא מהותי. ואם ככה, גם הוא, גם כל הגזרה הייתה לפנים, כאילו, בכאילו כזה. קליפה מול קליפה, לא מהות מול מהות. בסדר? מוכר, לא חדש, נכון? אז ברשותכם, איזה שיעור כזה שצריך לעמוד בשבילו. משהו לפרש את הסיפור הזה, להבין את הסיפור הזה, זה דבר שקשור לא רק למה שהיה בימיהם, אלא למה שקורה בימינו, למה שקרה בבית ראשון. אז אם אני קופץ מדוגמה לדוגמה, קחו את זה ב... אנחנו מדברים על מה שקרה בימי בית שני, על מה שקורה בימינו ועל מה שקורה ביציאת מצרים. מה קרה פה? כדי להבין את התהליך, אני רוצה לצאת רגע מסיפור של פורים, מגזירה של המן, ולהתרחב טיפה יותר, לראות את כל התמונה כולה, מה קרה בעולם. מה קרה בעולם לפני ואחרי פורים? אז יש פרק בישעיהו, אם יש לכם תנ"ך, תפתחו, ישעיהו פרק י"ד. זה תיאור של נפילת בבל. והתיאור הוא תיאור מאוד מאוד מעניין, כן? שם מתואר אני מתחיל לקרוא את פרק י"ד, כי ירחם השם את יעקב ובחר עוד בישראל. זאת אומרת, ישעיהו מתנבא לזמן שבו הקדוש ברוך הוא ירחם על עם ישראל, וניחם על אדמתם, ונלווה הגר עמהם, ונספחו על בית יעקב, ויבואו הגויים, זה פרק פסוק ב', יביאו אותם לארץ ישראל. והיה ביום ההוא, והיה ביום, הניח השם לך מעוצבך ומרוגזך, ומן העבודה הקשה אשר עובד בך. זאת אומרת, פה מתואר השבר של מלכות בבל. מלכות בבל הייתה מלכות של אכזריות, רשעות, סטלין, דיקטטורה. הגמרא אומרת, כל ימיו של נבוכדנצר, לא עלה שחוק בפי כל בריאה. והמקור שלהם
הוא ממש כאן. שפה כתוב, ביום הזה נפסק העצבון והרוגז והעבודה הקשה, ונסעת המשל הזה על בבל ואמרת, איך שבת נוגש, איך שבתה מדהבה. מדהבה זה המדוד והווה, היו עושקים אותם כל הזמן. שבר אדוני מטה רשעים, שבט מושלים, מכה עמים בעברה, נבוכדנצר, המלך על העולם, היה מכה את כל העמים בעברה, בקושי. מכת בלי שרה, הוא לא מפסיק, כל הזמן מכה אותם. רודף באף עמים, מורדף בלי חסך, כל הזמן רודף, כל הזמן מכה, כל הזמן מייסר, מענה, עושק, לא רק חורבן הבית היה בו נבוכדנצר, חורבן האנושות. נחה, שקטה כל הארץ. ביום שנבוכדנצר מת, סוף סוף פצחו רינה. גם ברושים סמכו לך. ארזי לבנון, מאז שכבת לא יעלה עלינו, קורת עלינו. התרגום מסביר את זה על המלכים. אבל הפשוט, אפילו העצים סמכו. זאת אומרת, זה לא היה רק צער וכאב של בני אדם. העולם בכה, העצים בכו, הציפורים בכו, הכל בכה, אמרת הגמרא, שום ציפור לא צייצה. בזמן נבוכדנצר. עד כאן בסדר? התמונה ברורה? קצת. לא היינו, לא חווינו, אנחנו רק מדברים על זה, ורק הדיבור הזה מעביר צמרמורת. יש תיאורים מזעזעים בחזל על האכזריות של הכסדים, של הבבלים. די אם נתאר את הסיפור של צדקיהו, שכשנבוכדנצר תופס את צדקיהו, אז הוא שוחט את בניו לעיניו, ואחר כך הוא מנקר את עיניו. נבוכדנצר לצדקיהו. צדקיהו מלך יהודה, זה העונש הוא. יש תיאורים במדרש, אני אחסוך לכם, אבל תיאורים של אכזריות. מתחרה רציני לסטלין. זאת לא רק להרוג, זה תיאורים של... היו מושיבים ילד בחק אמו ואומרים לאבא שלו, לך תשחוט אותו. אגב, על זה רחל צועקת, ועל זה אומר לה, מיני קולך מבכי. זה פשוט, אומה אכזרית, מלך אכזר, לכל מי שהוא פוגש אותו. עולם בדיכאון. לכן אמרתי סטלין. זה מה שהוא עשה. טוב, תמונה ברורה פחות או יותר, רק לשמוע אותו עושה צריכים כדור, אה? מי בא אחריו? מלכות מדי, פרס. מה, אני רוצה להזכיר לכם עכשיו, אולי זה ישמע יותר טוב. אתם זוכרים איך נפתח את המגילה? ואם יחש וראש, מה הוא עושה? משתה. כמה זמן משתה? 180. 180 יום משתה, למי היה משתה? לכולם. בהתחלה הוא עושה לשרי כל העולם, 180 יום משתה לכל מנהיגי המדינות. הפרטמים ושרי המדינות לפניו, בערותו את עושר, כבוד מלכותו, כרצון איש ואיש, כל אחד בכיף שלו. מה אתה רוצה? יין כזה? כך. יין כזה? כך. תשתו, תעשו כיף. כולם תומעים. יום אחד משתה, זה כבר... כאב ראש, נכון? 180 יום משתה. לא נראה לכם הזוי, אבל זה בכלל לא הזוי. אחשוורוש בא לסמל ולומר, די למלכות בבל, אני הולך לרפא את העולם. להביא לעולם שמחה. פצחו רינה. גם כורש, ודריווש שהיו לפניו. אתם הרי מכירות את ההיסטוריה, כורש ודריווש מלכו 4-5 שנים, כן?
מה כורש אומר? תעלו לירושלים, כל אחד יחיה את החיים שלו. אני אעזור לכם, אתן לכם כסף. ככה לכל הפחד מתחיל. הפוך לגמרי מבבל, נכון? הפוך לגמרי. סוג של נחת כזאת. גם הגמרא שאומרת, כולנו זוכרים אותה, מה היו האגרות הראשונות ששולח אחשוורוש? להיות כל איש שורר בביתו ומדבר בלשון עמו. לא כמו, נגיד, סטלין שבא ואמר, כולם יעשו כמוני. כן? אני קבעתי משהו, כולם תלכו באותו תלם, נעשית כולם משוכפלים באותה תבנית. לא. אתם רוצים לדבר מדית, תדברו מדית, אתם עלמית, תדברו עלמית. כל העם ידבר בלשון עמו. אני נותן לכם איזשהו חופש. כל עם יכול להתנהל כמו שהוא רוצה. עוד דבר, מה זה כל איש שורר בביתו? אני לא יודע אם שמעתם, אבל חלק מהשלטון הטוטליטרי של סטלין היה פירוק המשפחות. אחד מגיבורי ברית המועצות היה ילד שהלשין על ההורים שלו, שהם לא קומוניסטים נאמנים, והוא היה, עשו ממנו מחזות ושירים, וכל הילדים הריצו אותו, את מי הריצו? את הילד שהלשין על ההורים שלו. כן? מה הרעיון? הנאמנות שלך לסטלין יותר גדולה מהנאמנות שלך לאבא שלך ואימא שלך. אז בכל משפחה היה חשדנות. הבעל באישה, האישה בבעל, ההורים בילדים, הילדים בהורים. הילד שלך יכול לבוא למורה, להגיד, אבא קורא בסתר את הניו יורק טיימס, ואבא הולך לסיביר. והנה עכשיו, בא כורש, בא דריווש, בא אחשוורוש, לא. להיות כל איש שורר בביתו. יש בית. לא ככה אנחנו בדרך כלל נתפוס את האגרות האלה, אבל אתם רואים את המהפך? מהפך בורו, נכון? יש מה שנקרא פה המניציפציה. סוג של שוויון זכויות. לא ממש, כן, אבל שינוי דרמטי באופן הממשל. מה זה גורם? מה גרמה המניציפציה לעם ישראל אחרי המהפכה הצרפתית? כמה דברים. הדבר הראשון, היהודים יוצאים מהגטו. יוצאים מהגטו, מאפשרים להם להיכנס לאוניברסיטה, ללמוד משפטים, ללמוד מדעים, לעסוק בכלכלה, לעסוק במסחר. עכשיו יהודים, עם חכם ונבון, מה התוצאה? שליש מעורכי הדין בגרמניה היו יהודים. כמובן ששר המשפטים היה יהודים, כל ראשי הפקולטות היו יהודים. לא היית יכול להשיג אשראי באירופה, אשראי, בלי להזדקק לאשראי מבנקאים יהודים. הכלכלה ישבה בידיים שלהם. המסחר של רוסיה היה בידיים יהודיות. זה אגב מאוד פשוט, לא רק חוכמה, גם תקשורת. תחשבו יהודי ברוסיה, צריך את עסקה עם צרפת, מה הבעיה? הולך לשטיבל, מתפלל למלחמה הערים, מסתכל למין השמאלה, שואל מי עוסק בפשטן, מי עוסק בפחם, מי עוסק בנפט, הוא מדברים איתו, מדברים כמה דברי תורה, קולטים אחד את השני, יש לו כבר נציג למסחר בצרפת, באנגליה, בכל מקום בעולם. תוסיף את הפיקחות ואת השנינות ואת היצירתיות. תחשוב על איזה עיקר נבער בערבות רוסיה, שבקושי יודע מדבר עברית, בקושי יודע קורא וכתוב. תזכרו שבזמן המניציפציה בעולם 10% ידעו קורא וכתוב, בעם היהודי 90% ידעו קורא וכתוב.
כי מי שנתן לבניך. מה קרה מהמניציפציה? יהודים יצאו מהגטו, הוא קיבל את הדוקטור, הוא רוצה להיות הרקטור. אמרו לו, תשמע חביבי, זה לא ייתכן, עד כאן. אז הרבה התנצרו, הרבה התבוללו, הרבה גזרו את הפאות, גזרו את הזקן, ואז נטבע המשפט המפורסם, אהיה יהודי בביתך ואדם בצאתך. זה היה... אז זה טוב או לא טוב? היה ויכוח בין אדמו"רים, אדמו"ר הזקן, פחד, אמר ה... מה זה תהיה אדם בביתך, תאכל כשר, בחוץ תראה כמו גוי. זה היה הסיסמה של מנדלסון. מנדלסון היה אבי תנועת ההשכלה, היה אדם גאון מצד עצמו, אבל הוא אמר, אנחנו צריכים להשתלב בחברה הגויית. אל תראה את עצמך מיוחד כיהודי. זה, שלא נתבלבל, האמירה הזאת הדריכה כמעט את רוב היהודים באירופה וברוסיה, בתקופה ההיא 90% מהיהדות היו באירופה וברוסיה. רק 10% היו בארצות ערב, בתקופה ההיא. 90% מהיהדות, ורובה נוהה אחרי האמירה הזאת של תשיל מעצמך את כל הסממנים היהודים. אז תלוי באיזה מדינות, בפולין היה פחות השפעה להשכלה, ברוסיה יותר, במערב אירופה עוד יותר, שליש מיהודי ברלין התנצרו. ומי שלא התנצר, חלקם יכול לפחות לטביל את ילדיו לנצרות. תוצאה של האמנציפציה, ועל זה בכה אדמו"ר הזקן. ואמר, במלחמה בין נפוליאון לבין הצאר, מה עדיף? הוא אמר הצאר. היו אחרים שאמרו נפוליאון. זה לא פשוט. אבל לא שאלו אותך. הוא הבין, האדמו"ר הזקן, שבאמת לא שואלים אותו. ומה הייתה התוצאה של... שלטון פרס ומדי על היהודים? מה התוצאה הייתה? התוצאה הראשונה היא שהם מתבוללים תרבותית. נהנים, נהנים, נהנים זה נפשית, נהנים מסעודתו של אותו רשע. נהנים. אחר כך באה התבוללות פיזית. בספר עזרא ונחמיה יש תיאורים ארוכים על ה... על ההתבוללות של הילדים שמדברים אשדודית ולא מדברים יהודית. אשדודית. שפת אנשי אשדוד. אנחנו לא מכירים את השפה הזאת, אבל זה לא משנה. הם פשוט היה, התערובת הייתה מטורפת. הם... נישואי התערובת היו, שוב, ברגע שהם... יש לך חופש, יש לך אמנציפציה, יש לך שחרור. טבעי הדבר שזה כמו שקרה אחרי האמנציפציה באירופה וברוסיה, אותו דבר קרה שם. נישואי תערובת. אז זה טוב או רע? ברור שרע. אה? ברור שרע. לא כזה ברור. מה זה האיזון? עם ישראל מתבולל, זה ברור שזה רע. מה? שאלה קשה, נכון? אתם, מה? פרק ממהי בישעיהו. כה אמר השם למשיחו לכורש. משיחו? משיח? כורש משיח? כורש גוי. אשר החזקתי בימינו, לרד לפניו גויים, ומותנה מלכים הפתח. אני משחרר אותה מהשרשראות. לפתוח לפניו
דלתיים ושערים לא יסגרו. אני לפניך אלך, והדורים הישר, דלתות נחושה אשבר, בריחי ברזל אגדע. אני קורא בשמך, אומר השם לכורש, אתה המשיח שלי. אתם אומרים ובצדק, רגע, זה לא טוב מה שקורש עשה. טוב או לא טוב? כה אמר אדוני הקדוש ישראל ויוצרו, האותיות שאלוני על בניי ועל פועל ידיי תצבוני, אתם תסבירו לי איך לעבוד? אומר הקדוש ברוך הוא שהוא אל מסתתר, ויש לו תוכניות איך לנווט את ישראל, אכן אתה אל מסתתר, אלוהי ישראל מושיע. זה נראה כמו נפילה, אלוקים מסתתר פה, אבל זה אלוהי ישראל מושיע. למה? כי מתוך גלות בבל אי אפשר להקים מקדש. אם האנשים כולם בדיכאון, אם האנשים כולם שפופים, אם האנשים כולם מרוסקים מממשלו של נבוכדנצר ושל הכסדים, אתה לא יכול להקים מקדש. מה קורה כשקורש אומר תקימו מקדש? הם מתחילים, כולכם מכירים את הסיפור, הם אחרי כמה דקות מתחילים לבכות ולהתייאש. למה הם בוכים ומתייאשים? כי יוצאים נגדם, אבל הנפש מרוסקת. הנפש מרוסקת ממשל קום, ממשל נבוכדנצר. אז נכון הם יצאו מנבוכדנצר. זה כבר בא קורש, אבל זה כבר אחרי 70 שנה שעושים להם ככה ברגל. והפכו אותם לנפש שפלה, עייפה, כואבת, פצועה, מדממת. צריך להוליך אותם קוממיות. אז זוקפים את קומתם, עם המחיר הנורא הזה של התבוללות. עם המחיר הנורא הזה של שכחת העם ישראל שלהנים לסודתו של אותו רשע. עם המחיר הנורא של התבוללות תרבותית והתבוללות פיזית. כי בלי זה אי אפשר להוציא אותם. למה? למה זה לא יכול לבוא בלי זה? אפשר בלי זה. למה זה כאן עזור? כי קורה... נכון. כי הם לא מאמינים. הם חסרי אמונה. והם חסרי שמחה. והם חסרי מעוף. והם מתחילים לעשות את הבית השני, והם כולם תש כוחם. זה המציאות. ואז, מה עושים להם? שמחה גדולה. 180 יום משתה. עוד 7 ימים משתה. הם מתחילים להתבולל. מה מגיע? המן. מה מגיע? היטלר. מה מגיע בבית? המלאק. מתי מגיע המלאק? ביציאת מצרים? איך התיאור בחזל? משל לאב. שמוציא את בנו מבית האסורים, שם אותו על כתפו,
אומר לו, אבא, תן לי במבה. נותן לו, תן לי ביסלי. נותן לו, מלוח לי, תן לי שוקולד. נותן לו, לא אבא, אני רוצה גלידה. כך. מה אתה רוצה, אבני ירוחי? כך, מה אתה רוצה? מה קורה לבן שיושב בכתפי אבא שלו? כל מה שהוא מקבל, מה שהוא מבקש, נותן לו. באיזשהו שלב הבן מתרווח על הכתפיים של האבא, שוכח שהוא רוכב על אבא. ככה חכמינו מתארים במדרש, רש"י מוכר ומפורסם, אמנם לא כתוב שם במבה, אבל הכל כתוב שם. ואז מישהו שואל את הבן, היי, חביבי, איפה אבא שלך? אמר לו, לא יודע. הוא לא יודע איפה אבא. אמר לו, אבא, מה? שכחתם מי עושה, מי הביא לך במבה? שכחתם מי יוצאתך ממצרים? האישה מכיר בנו עם עין? טוב, מוריד אותו. בא הכלב ונשכו. הדוד הכתיב ויבוא עמלק. עמלק, המן, היטלר, באים מאותה שעה. מוציא הקדוש ברוך הוא את עם ישראל משעבוד מצרים, משעבוד האומות, משעבוד נבוכדנצר, מתרווחים, שוכחים את אלוקים. מי מגיע? אותו אחד תמיד. בא היטלר ואומר ליהודים, היי חבר'ה, אתם השקקתם אותנו. תפסתם את כל המשרות. שלטתם על הכלכלה העולמית, חלקתם את העולם. תפסתם את המקום שלנו באוניברסיטה. לקחתם את המשרות הנכבדות. כל העסקים הגדולים שלכם, כל הקולבו שלכם, מה קרה לכם? יאללה, לאושוויץ. זה מה שקורה לאמן. יאללה, להשמיד, להרוג ולאבד, תפסתם ראש. מה קרה לכם? זה לא משתחווה, זה מרדכי, אתה לא משתחווה לי. אחרי המנציפציה באמן, תמיד. אתם רואות את זה? תמונה ברורה, נכון? איך זה עם המלך? אותו דבר בדיוק. על מה הם התרווחו? הם יצאו ממצרים, יצאו מים סוף, קיבלו אור כסף, קיבלו זהב, קיבלו אבנים טובות, שוכחו את השם. הם שואלים, היש השם בקרבנו עם עין? על זה כתיב ואבא המלאק, והמשל עם הילד עם הבמבה, כן. כל הזה של המעל, היטלר, זה קול שמקנה, או קול שאומר, מה אתם עושים פה? אתם לא לוקחים את המקום שלכם. לא ברור כל כך. כנראה שניהם. מה? היטלר היה בהתחלה, לא, אייכמן היה בהתחלה, ראש משרד ההגירה, שתפקידו היה לגרום ליהודים להגר מגרמניה לפלסטין. כשזה לא הלך, אז הוא הפך להיות ראש תוכנית הפתרון הסופי. זעזע, אני יודע. אבל זה הסיפור. זה סוג של מוטיב של גאולה עצמית, כאילו שאתה מתחיל לחשוב על עצמך אז יש לזה בחזל ביטוי מאוד כואב. גדולה הסרת הטבעת שהסיר אחשוורוש מידו ונתנה לאמן יותר מכל הנביאים והנביאות שעמדו להם לישראל. לא, בסדר. אני אחזור. יותר גדולה הייתה הסרת הטבעת של אחשוורוש שהסיר מהידו, נותן אותו לאמן, אומר, תחתום על מה שאתה רוצה, נכון? יותר מכל הנביאים והנביאות שעמדו לישראל. איך זה הגיוני? תכלס. זה השפיע, זה לא השפיע. אז בוא נגיד ברוך המן, אה?
אמן, נגיד ברוך אמן. אל תגיד ברוך אמן, זה בסדר. אל תסחף. הסיפור ברור? כן, אני מחכה לשאלה הזאת. אז תמיד יש מרדכי, שמרדכי לא נסחף, הוא לא מאמץ את ההתנהגות של כולם שקוראים ומשתחווים למלכות המיטיבה אחשוורוש, והוא לא נהנה ממשות אחשוורוש, והוא לא קורא ומשתחווה לאמן, ולא נע ולא זד ממנו, לא כלום, הוא לא זז אפילו. אין לו שום כפיפת גב מול המן, מול המלכות השלטת. הוא מבין שהאמנציפציה הזאת היא לא התכלית. היא חלק מתהליך שנועד לרפא אותנו מנבוכדנצר, ולאפשר לנו להקים מדינה, ולחזור לארץ ישראל, ולהקים את הבית השני. אפשר, זה מרדכי. ואיך רוכשים את זה לנו? קודם כל, כל אחד צריך להיות מרדכי. בסוף, היהודים כולם נקראים עם מרדכי. נכון? לכל היהודים, עם, מה זה עם מרדכי? אימצו את החשיבה של מרדכי. מה? הטבעת זה אמן, נכון? אמן אומר ליהודים, מה נדמה לכם שאתם הולכים להיות חלק מאומות העולם? בום. חוטפים מכה. פתאום הם מבינים, אנחנו לא חלק מכולם. אנחנו לא מתמזגים בממלכה ולא יכולים להתחתן עם אשדודיות, אמניות, מואביות, אנחנו לא יכולים להיות פרסים. לא יקבלו אותנו, לא מקבלים אותנו. לא רק הוא לא מקבל אותנו, כל ה-127 מדינות לא מקבלים אותנו. ואז הם מתאפסים ומבינים שהדרך שלהם להצליח היא לא בהשתלבות ובהתמזגות ובהתאמעות בין ה-127 מדינות, אלא בלעבור ולבנות את בית המקדש. וזה, כמו שכולנו יודעים, מה שקורה שנתיים אחרי המגילה. זאת אומרת, כל המגילה הזאת מובילה אותנו בסוף לאן? לארץ ישראל, לבניין הארץ, לבניין המקדש. זאת אומרת, כמו ש... אגב, כמו שקרה בדור הזה. כמו שקרה אז, המן, המלאק, היטלר, אותו ציור. הציור ברור? כבר קרה. בטח. מה שכולם מתארים את הסיפור על הרצל. הרצל, בשנת 1892, יש לו פנטזיה. הוא כותב אותה. לארגן את כל יהודי וינה, שיבואו לאפיפיור, ואת כולם הוא ינצר במכה אחת, וחלס סיפור היהודים. הוא כותב את זה בעצמו, שזה היה החלום שלו, הוא לא מתבייש לכתוב את זה. מזעזע. הרב אמנון יצחק עושה מזה מטעמים. מזה. מהמשפט הזה. שנתיים אחר כך, אומרים שבעקבות הסיפור של, של דרייפוס, לא משנה מתי, 1897, אני חושב, 3 שנים, שנתיים אחר כך, הוא כותב את הספר מדינת היהודים, והוא מכנס את הקונגרס הציוני הראשון. הוא אומר, החלום הזה להתאמע ולהתנצר כולנו, וזה, זה הזיה. זה הזיה. אגב, הוא לא היחידי. היו עוד הרבה. הס. הס כותב, הס היה יהודי. הוא כותב,
הדת מתה. כל הדתות איבדו את ערכם. אם יש דת אחת שהיא שווה משהו, זה הנצרות. אחר כך הוא כתב ספר, נקרא רומא וירושלים. אומר, חזרתי לדת אבותיי. חזרתי, נגמר. הוא לא אתאיסט, הוא זה שמשך את כולם להתבולל בהתחלה. ומראים כבר משהו, אם יש איזה דת שווה משהו, זה הנצרות. יהודי, ככה הוא כותב, מזעזע. אחר כך הוא כותב, חזרתי לדת אבותיי. צריכים ללכת לירושלים. זה הפתרון, זו הדרך. אין פתרון אחר. ממה הוא התפקח? כשהוא חשב שהפתרון להתנצר, להתאמע באירופה, להתאמע בזה, להתאמע בצרפת, זה היה החלום שלו, פתאום בא לו איזה צ'פחה. והוא אמר, וואה, זה לא עובד, זה לא נכון. אי אפשר. כל הסיפור של המן, הוא הסיפור שבין היסוד של המקדש שלא הצליח, לבין ההקמה אחר כך שכן הצליחה. זה תשקיף של דורנו. באחד לאחד, רואים או לא רואים? רואים או לא רואים? רואים או לא רואים? רואים או לא רואים? רואים. עכשיו תרשו לי לספר לכם גמרא מזעזעת. מזעזעת. גמרא שמספרת על חטא העגל. שבשעה שבא משה לרבנו לקדוש ברוך הוא ואומר לו ריבונו של עולם, סלח להם על חטא העגל. אומר לו, לא אסלח. עבדו עבודה זרה. אומר לו, משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. בינינו שאף אחד לא שומע, אתה הבעיה. אתה השם. כסף הרבית עליהם, וזהב עשו לבעל. בלשון הגמרא, אומר לכם מה כתוב בגמרא, זה לא נעים לומר מה כתוב בגמרא. אבל כדי שנבין, אז הגמרא אומרת את זה בשפה שלה. משל לאדם שלקח את בנו, רחצו, שחו, איכילו, תלה לו, נתן לו ארנק, תלה לו כיס של זהובים על צווארו. אל תסלחו לי, מה שאני אגיד לכם מה כתוב בגמרא. והושיבו על פתח של זונות. מה יעשה הבן ולא יחטא? ככה גמרא מספרת. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר משה ריבונו של עולם, זה מה שעשית להם. מה אתה בא אליהם בתלונות? זה מה שעשית. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, מה אומר לו? אתה צודק. אז אם משה צודק, מה השאלה הבאה? למה עשית את זה? זה לא, אין שאלה כזאת בגמרא. אין שאלה כזאת בגמרא. אבל נשאל אנחנו, למה ריבונו של עולם עשית את זה? למה רחצת אותו, סחת אותו, הלבשת אותו, נתת לו כסף וזהב, למה? מה התשובה? אין כביש עוקף. אין דרך אחרת להקים את בית המקדש. הלוואי שהבן, אחרי שרחצנו אותו וסחנו אותו והאכלנו אותו והלבשנו אותו ונתן לו כסף וזהב, יתבונן ויבין שהוא צריך להתגבר על יצרו, ולא להשתמש בכסף לדברים פסולים, אלא להקים את המשכן. אבל הוא לא הבין, הוא בוא נאמר, חלקו לא הבין, ועשה עגל, וחטף מכה, והתאושש, והקים משכן. מספיק, עברנו מספיק. אני בעד. לא
לא, אתה יודע מה זה אומר כל הדבר הזה? מה כל זה אומר? שכשמגיעים לשמיים, כל אלה שהיו באירופה וירדו מהדרך, ויעמדו לפני כיסא הכבוד, ויבוא מישהו ויקטרג, זה יתבולל, זה תחתן עם גויה, זה אכל כשר, זה אכל לא כשר, זה פה, זה שם, זה לא שמר שבת, זה לא שמר עם כיפור. יבוא משה רבנו לקדוש ברוך הוא ויגידו, ריבונו של עולם, אתה עשית את זה. אתה עשית את זה. מה אתה בא להם בתלונות? כל החילון שיש היום זה הרי שירה עם מה שהיה אז. מה זה החילון שיש היום? מאיפה החילון שיש היום? מאיפה כל השמאל שיש היום? משם. משם זה בא. משם זה הגיע. כל החילוניות, משם זה בא. מאותם שחשבו להתנצר, קיבלו שכל, התאוששו עלו לארץ, אלה שבאו לפני השואה ואלה שבאו אחרי השואה. התמונה ברורה? כן או לא? כן. אתם מסכימים עם משה? כן או לא? לא, לא בעדיף. מה זה לא להשליך? לא, זה לא פותר. גם משה רבנו, שבא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, אתה השם, זה בינו לבינו. כשהוא יורד למטה, הוא שובר את הלוחות. הוא לא מסיר אחריות מעם ישראל. הוא שובר את הלוחות, והוא 3,000 איש נהרגים, והוא מוציא את האוכל מהמחנה, ומחזירים אותו בכוח, ו... יש תהליך לא פשוט שעם ישראל עובר, נכון? ו-40 יום, ועוד 40 יום, והם בוכים, וסליחה, וזה, נכון? ובסוף, זה ברמה הפרטית מול עם ישראל, לא מסירים מהם אחריות, ברור? אבל ברמה הגלובלית, כשהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא ישירות, הוא אומר לריבונו של עולם, אל תשמיד אותם. והקדוש ברוך הוא מסכים איתו. זאת אומרת, יש פה, בודי שברמה הפרטית אנחנו צריכים ללכת ולהכין דוכנים ולהניח תפילין ולחלק נרות שבת ולעשות הפצות, אין ספק, ברור שכן. לא צריכים לשבת רגע, טוב, ריבונו של עולם, אתה השם, תפל, שלום, אני אלך לישון. לא, ודאי לא זו הכוונה. גם משה רב, גם מרדכי, קורט בגדיו, צועק צעקת גדולה ברחוב העיר, מה, גבעל, הצילו, נכון? ואומר גם לאסתר, קומי, תלכי. אם אתה זה מסוכן, כאשר עבר, תלכי. אם לא תלכי, את ומה תביך, את ומה תביך תובדו. זה לא פותר אותנו מלהתמודד ולעשות עבודה. והיא הולכת. ובתחכום. והיא לא אומרת, טוב, הלכתי, מסירות נפש, אלוקים מסתות. לא, לא עובדת ככה. הגמרא אומרת, כולנו מכירים, שהיא פועלת במשקיעה המון מחשבה. מה ראתה, אתם כולם מכירים את הגמרא שאומרת, מה ראתה אסתר שתזמין את המן למשתה? הגמרא אומרת, כמה תשובות? מכירים או לא מכירים? הגמרא אומרת, מה ראתה אסתר להזמין את המן למשתה? יש בגמרא נדמה לי 17 תשובות. כל רב אומר תשובה אחרת. כל אחד אומר תשובה אחרת. מספר את הגמרא שפעם אחת פגש חכם את אחד את אליהו הנביא, אמר לו, איזה תשובה נכונה? מה התשובה הייתה? כל התשובות נכונות. מה הפירוש? שהיא עושה, היא חושבת, היא מתבוננת, היא אומרת, כל מיני תרחישים, מה שנקרא, שאדם רוצה בצבא, כל אחד יודע, יוצאים לקרב, אז המפקדים מייצרים עשרות תרחישים. מה יקרה, נעשה ככה ויקרה כך, נעשה ככה ויקרה כך. כל מיני דרכי פעולה. דרכי פעולה שונות, כאילו,
מראש בונים את כל התרחישים האפשריים, ואז יוצאים עם... ואז כשקורה תרחיש, אתה לא מופתע. ואתה יודע מה לעשות, אתה לא צריך... וואו, נתקלתי, אני לא יודע מה לעשות. אותו דבר, אסתר פועלת כך. בים של תרחישים אפשריים. אומר רבי הנביא, את כולם על כולם היא חשבה. זאת אומרת, גם כשהיא הולכת עם מסירות נפש, היא לא אומרת, טוב, אלוקים יפתור את הבעיה, יהיה בסדר. היה בסדר לא מפרק אותה מפעולה מחושבת. היה בסדר נותן לה אנרגיות לפעול את כל הפעולות המחושבות. וזה פשוט. כן? לפנים. לפנים. מה פירוש לפנים? זה מה שאומר להם הרבי שמעון בר יוחאי. הם לא עשו את הלפנים. זאת אומרת, זה לא באמת הם האמינו שישו ברא את העולם. הם עשו את זה בשביל להשתלב בחברה הנוצרית, כי זה נראה להם... גם הקדוש ברוך הוא לא עשה את הלפנים. גם בחטא העגל. הוא לא באמת התכוון להשמיד אותם. הוא רק עשה להביא להם, תראו להם, זה מה שהיה צריך להיות. לכן הוא כתוב שהוא רמז למשה, מה זה ערף ממני? הגמרא אומרת, אמר לו, ערף ממני ואשמידם. מה זה ערף ממני? ותפסתי אותך, עצרתי אותך. רמז הקדוש ברוך הוא למשה, כאילו אתה כאילו עוצר אותי. אני עוצר אותך, אז אני אעצור אותך באמת. זאת אומרת, הוא רמז למשה, תצעק. משה צועק, הוא אומר, טוב, אז אני אוותר. הצעקה חשובה. האמירה, באמת צריכים להשמיד אתכם. משה צועק, הם מבינים, וואו, מה עשינו? אבל זאת אמירה הכרחית. זה כמו שהורה מחנך את הבן שלו. אומר, תשמע, לא יודע, מה עשית פה? לא יודע מה. כאילו, באמת, האבא מאוד אוהב את הבן. אבל לפעמים הוא דופק על השולחן, והבן נבהל. וזה הכרחי. לא בגלל שהוא שונא אותו, בגלל שהוא אוהב אותו. ושהוא אוהב אותו, הוא דופק על השולחן, ולא יודע מה הוא עושה. והוא צועק, ועושה... תבין, זה דרמטי מה שקרה פה. אז אבל לפנים הזה הוא הכרחי. במילים אחרות, עברנו תהליך גם ביציאת מצרים, גם בבית שני, וגם בדור הזה, של האבא שלוקח את הבן אחרי שנים ארוכות של חבטות ומכות ופצעים וגלות כואבת ונוראה, שאבא לוקח את הבן ומאכיל אותו ומלטף אותו ומרפא את פצעיו וסח אותו ורוחץ אותו וזוקף את קומתו, נותן לו כוחות, נותן לו אנרגיה, נותן לו כוח. והוא לוקח בחשבון שבשלב מסוים הבן, מה יעשה הבן ולא? והוא אומר, ואם זה יקרה, אז יבוא איום מהצד ויחזיר אותו לתלם. והתהליך הזה קורה גם פה, גם פה וגם פה. בסדר? אנחנו אחרי. עכשיו אנחנו צריכים להיות ממש אחרי, זאת אומרת מלאי כוח, מלאי גבורה, מלאי עוצמה, ובלי זכיחות דעת. מה זה זכיחות דעת? ששוכחים את השם. שהבן אומר, לא יודע אם השם נמצא פה. אנחנו עכשיו נמצאים בתהליך של עם ישראל, שהוא חכם יותר מכולם. הנה ראיתם עכשיו עם הסיפור של החללית. אף אחד בעולם לא הצליח, יהודים הצליחו. הוא בוא נאמר, באמצע ההצלחה. זה יכול להביא את אדם לגאווה, הוא יכול להביא את אדם לתובנה. אנחנו עם חכם, לא בשביל להתנפח. עם ישראל מעשיר היום.
עם ישראל מוביל היום. עם ישראל חזק צבאית, חזק כלכלית, חזק חקלאית. מקבל כוחות, מאכילו, מרחיצו, סחור, תולה לו כיס לזהובים על צווארו. אבל צריך מאוד מאוד להיזהר, שזה לא יוביל את הבן אדם למקומות השליליים, אלא למקומות החיוביים. אנחנו שם. אנחנו היום שם. זה ברור? ברור או לא? יופי, זה הסיפור. צריך תמיד מרדכי אחד, שלא יתבלבל, ומבין את התמונה הגדולה. הוא לא מקטרג על עם ישראל, הוא מסנגר על עם ישראל, הוא יודע לצעוק, יודע להוביל, מבין את התהליך. יהיו גם כאלה בדורנו. ענקים שקלטו את התמונה, והבינו וניהלו את הכמו, ידעו לנהל את הדברים כמו שצריך. אני מאחל לכם גם כן שאתם תהיו עם מרדכי. חזקו ואמצו.